קרו גם דברים פחות נעימים. אנחנו נתחיל מהקל אל הכבד. חברים, הקשיבו היטב ואמרו לי מה אומר לכם הקול הבא. למי הקול הזה מעורר זיכרונות? יש לכם הרגשה במי זה קשור? במי? מישהו נפל, כן? איפה זה היה? אכן, מיכל, את כוכבת הקול הזה. ואני רוצה עכשיו שתספרי לנו בדיוק מה קרה. בערב, אנחנו, ביום הראשון, מתי שהגענו, אנחנו יצאנו לבלות בבריכה, במלון. ועכשיו, כל פעם ילדים עולים, קופצים, רצים, מים על הרצפה. אז כל הזמן אמא שלי הזהירה את כולם להיזהר ולא להחליק ולא לדחוף בגלל שאפשר ליפול. אמא שלה בר אמר לי שגם את הזהרת, נכון? היא גם הייתה אומרת זאת. כן, אני אמרתי די לדחוף את זה. ובסוף אני זה שנפל עליי גורל והחלקתי. ומה קרה לה? החלקתי כזה על הרצפה, בום כזה, כאילו... נזקים, מה היו הנזקים לך? אבל נפצעתי ביד וברגל ובברך ו... את יכולה להראות לנו איזה סימן אחד או שני? וואו, וואו. זה עוד כלום. הסימן לא יכולה לראות, אבל זה נראה מפחיד ביותר. מה קרה, איך ממשיכים בטיול במצב כזה שאת כולך פצועה? עכשיו, למחרת, הדבר הראשון שידעתי זה שאני מחכה לדיסני וורלד. והדבר האחרון שרציתי... זה ליפול או לחטוף מכה לפני הדיסני וורד. ומה שקרה זה שהחלום התגשם. החלקתי והגעתי לדיסני וורד פצועה וצרעתי קצת. והיום זה עוד חוויה. טל, אתה היית עד לעניין הזה? אני לא הייתי עד, אבל התקשרו אליי לחדר. אני כבר לא זוכר מי, ואמר לי ש... בתור החובש הכיתתי? לא, ואני כבר הלכתי לישון, אבל אמרו לי, מיכל נפצעה, מיכל נפצעה. אז כמובן ישר... רצתי לחדר שלה, והיינו רק אני, מיכל ואימא שלה. והבאתי לה ישר, קודם כל, את עיתון ערוץ הילדים שיהיה לה מה לקרוא בלילה, כי היה נורא קשה לה עם הספיחה, זה כאב לה, וגם קצת ניסיתי להרגיע אותה. הנה היא פה איתנו, אבל זה באמת היה אחד הדברים הקלים, התקלות הקלות ב... טיול, וכמו שהבטחתי, היו גם דברים לא ממש נעימים. אחרי תיכון סוויט ואלי, אנחנו נספר לכם על שאר הדברים. תשארו איתנו להתראות בינתיים. גולשים בערוץ הילדים, גולשים. www.6.co.il יואו, בואו נגלוש באתר ערוץ הילדים באינטרנט עם המנחים, התוכניות, פרסים והפתעות www.6.co.il. בנות נופלות לרגליו, בנים רוצים להיות כמוהו. לייקר גלאב! השם הוא אייס. ונטורה! This could really mess up the hair! כל הדלתות פתוחות בפניו. אין משימה שהוא לא יעמוד בה. הוא הבלש היחיד שצוחק לסכנה בפנים. אייס ונטורה, בלש בצחוק, בקרוב, בערוץ הילדים. אז אתם יודעים, כשאתם יושבים בבית ורואים את כל הכוכבים האלה מערד שקיבלו את הפרס הענק הזה בזכות הכישרון והיכולות שלהם, אתם עדיין חושבים, מה זה, זה עוד כלום. לא רק שהם זכו בטיסה לאורלנדו, עוד מצלמים אותם כל הזמן. אז יש לי הפתעה עבורכם. להצטלם לסרט זה קודם כל לא דבר קל כל כך, בעיקר כשאין סיפור מתוכנן ואין תסריט. לצלם סרט עם 40 ילדים, זה בכלל משימה בלתי אפשרית, גם לצוות המצלם, גם לצוות המצלם, ואני מאמין שכל הילדים שנמצאים כאן למדו כבר מי הוא הצלם ומי הוא הבמאי והמפיק, והם קלטו מתי המצלמה מצלמת אותם. אני רואה פה כל הזמן איך הם ערים לעניין של נוכחות המצלמה.
הם שומעים את מה שהם אומרים וכן הלאה וכן הלאה. אחד החברים הקרובים והאינטימיים של הרדניקים הוא למשל היצור הבא, יצור פרוותי וגבוה מאוד. בוא חביבי, בוא, בוא, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. חבר'ה, מה זה? חתולים! עכשיו תסתכלו לא בצילום כזה, אבל תראו בצילום תקריב ותראו שהדימוי הוא אכן מושלם, חתול מת. ואני משוכנע שגם אתם בבית יודעים מה זה, זה אותו בום, אותו מיקרופון גדול שנכנס כדי שנוכל לשמוע את הקולות. אז אולי אם החתול המת הם התחברו, אבל גם כיתה כל כך מגובשת נקלעת לפעמים לריב באמצע הטיול, ואני מדבר על קטע שבו כולם כעסו על כולם, כולם רבו עם כולם, בחיות, מרמורים, והכל בגלל מה? בגלל הצילומים. מה קרה שם בדיוק? עומרי ואיילת יספרו לנו את הצד שלהם. היי איילת. שלום עומרי, מה שלומכם? בסדר. איילת, באיזשהו שלב המרדף של הצלמים אחרי החבר'ה בכיתה התחיל לעצבן אותך. מה קרה? היו כמה ילדים שהצטלמו, בהתחלה זה היה, הצטלמו קצת, אבל חשבנו שזה הרבה, כי במשך כל היום הם היו עם צוות הצילום, אבל בעצם הם לא הצטלמו כל כך הרבה, לפי מה שהבנתי, ואז התעצבנו, פשוט. תדברי בשם עצמך. פתאום את רואה שאת הילד נמצאת בצד, ויש כאלה שנמצאים כל הזמן מצלמים אותם והולכים אחריהם ובודקים אותם. מה הרגשת שזה קרה? זה כזה, כאילו הם יותר מיוחסים או משהו כזה, לא יודעת. מה קרה לך, עומרי? אני, כשהיינו באוניברסל סטודיוס, הלכתי עם כמה ילדים בקבוצה, וכל זה הם היו מבואסים בגלל המצב שיש ילדים שמצלמים אותם, ויש ילדים שלא מצלמים אותם. אני באופן אישי לא היה אכפת לי שיצלמו אותי או לא יצלמו אותי. אבל הילדים האלה, הם כאילו נגעו ללב שלי שהם אמרו שהם מסכנים וזה לא פייר, והם סיפרו סיפורים מאוד לא יפים. ואז אני מבין שהוחלט לעשות שיחה רבת משתתפים של גם כל המצלמים והמצולמים והלא מצולמים ביחד. מה קרה בשיחה הזאת? בשיחה הזאת ילדים שלא הצטלמו דיברו, וחלק התחילו לבכות, והיה ריב כזה, וכמה ילדים נפרדו, וזהו. כן, אל. בהתחלה הצוות דיבר, ואחרי שכמה ילדים הבינו אותם, למה הם מתכוונים שהם מצלמים רק קבוצות מסוימות, אז זה לא היה כל כך משנה לי להצטלם, לא להצטלם, כי הבנתי שהם היו חלק מקבוצות מסוימות שיש לנו בכיתה. אנחנו נפגשנו, זה היה, אני חושב שזה היה כבר אחרי 3 ימי טיול או 4 ימי טיול, והיה כבר מאוד מאוד, אנחנו היינו באמת עייפים, והייתה שיחה ליד הבריכה, שיחה מרתקת. אני חושב שאנחנו דיברנו שם קרוב לאיזה שעתיים ולא הרגשנו איך הזמן טס, וכל אחד, כל ילד אמר את דעתו, גם על הטיול, גם קצת על החברים שלו, גם על אלה שהצטלמו וגם על אלה שעוד לא הספיקו להצטלם. טיפול קבוצתי ו... ואני רוצה להגיד לך שחבל שזה לא מצולם. כי זה היה, אני חושב, אחד הרגעים הכי אמיתיים והכי מרגשים, ואחד הקטעים שבעצם יכולת לחדור לכל ילד ובאמת... זה היה בעייתי, הם מקטרים על זה שמצלמה רודפת אחריהם או לא רודפת אחריהם, והיא ממשיכה לרדוף אחריהם גם בשיחה האינטימית הזאת. זה היה מרגש מבחינתך, אמרתי? זה היה מאוד מרגש, אני חושבת, לכולם. היה קטע גם שהילד קצת נכנסה ללחץ, את זוכרת? היא פחדה להגיד את מה שהיא מרגישה, מאחר והכל היה כל כך טעון, ו... כולם היה להם כל כך הרבה מה להגיד, ועומרי שימש שם בתור שליח. היה לו מאוד אכפת, הוא רצה לעזור, אז מאחר והיו ילדים שקצת... פחדו לדבר, אז הוא דיבר בשמם. אני רוצה עכשיו לצרף שניים מהכן מצולמים. חן ועידו, איפה אתם? בואו, תצרפו אלינו שם, יש לכם שם שרפרפים מתפרקים. הנה, אתם איתנו. אז איך זה היה? אני מבין שבעצם חלק מהכעס הופנה כלפיך, עידו, כמי שכן מצטלם. כן, כי ילדים, בהתחלה היה קטע שלקחו ילדים להראות איך כיף לנו בטיול וזה. ותאמין לי, זה לא כל כך חלום, כי ללכת, זה לא עוברים טורים, לא שום דבר. עומדים בתורות, חם, מעייף, יש קצת מזגנים, אבל זה לא זה.
זה לא חלום כמו שזה נראה, זה קצת מעף, זה לא... עכשיו זה פגע בכמה ילדים, כמו שקרה מקודם, שהוא מצולם והוא לא מצולם, ו... אז כאב להם קצת שלא מתחסים. ואותך זה, אתה לא כעסת פתאום שבגלל מרדף המצלמה אחריך כל הכיתה כועסת עליך? מאוד כעסתי. זה כאילו, זה לא שאתה בא, צלמו אותי, צלמו אותי. זה הם בחרו לרדוף דווקא אחריך. חן, איך אתה הרגשת בתוך העניין? אני בכלל בהתחלה לא רציתי להצטלם. פחדתי שיקרה לי מה שקרה לעידו, שיתחילו להיפרד ממני חברים, ושזה ייקח לי גם מזמן הטיול לראות את המקום. לא, היה לנו יום שלם, וזה גם זמן שלא מספיק לחוות את המקום בכל מקום שהיינו בו. ולא רציתי לקחת על עצמי עוד עול של עוד מצלמה שוקבת אחריי, וזה לוקח זמן, וזה גם מפריד חברים. ופתאום הוא יוכל לעשות את זה עוד פעם, ואתה כבר רוצה לרוץ למתקן הבא. פחדתי הרבה מאוד מהצילומים האלה, ובגלל זה לא רציתי ללכת ולהצטלם, אבל הפילו עליי המון גורמי שכנוע שניסו לשכנע אותי, בוא להצטלם, בוא להתנסות בזה, למרות שאני נורא פחדתי מזה, במיוחד אחרי הלילה הזה שדיברנו על כל הבעיות, וניסינו לפתור אותם, והיו כמה מצבים לא נעימים, אבל בסוף, אחרי הכל, אחרי הרבה גורמי שכנוע ואחרי הרבה שכנועים, שיתפת פעולה. שיתפת פעולה. אני רוצה להגיד לכם, אני ערכתי בירור ודיברתי עם הבמה, רציתי להבין מה זה הסיפור הזה של מעקב, אז הוא אמר שזו הייתה תפיסת הבימוי, כאילו, אתה לא יכול לחקוב אחרי קבוצה שלמה, אז באופן טבעי אתה כל יום או כל יומיים תופס איזה קורבן תורן, והולך איתו לאורך, הולך איתו לאורך העניין. טוב, אז החיים לפני המצלמה לא יותר קלים מהחיים אחרי המצלמה. אני רק שמח שאישרתם את הדורים והכיתה לא התפרקה, נכון? אתם ביחד. שהם רק התחזקו מהשיחה הזאת. השיחה, כן, זו שיחה שיכולה באמת לעשות טוב. עשתה רק טוב, נכון? היה גם קטע מצחיק שכאילו כל השיחה שלנו, שישבנו ליד הבריכה, אז היה עצוב קטע של הציבות, וישבנו ליד דשא. עכשיו פתאום אנחנו מדברים, וכזה אתה כזה מבורס וזה, פתאום משפריץ עליך מים. הופעלו המטרות. הייתה התפרקות של צחוק גדול. כן, אז הלכנו לצד, אבל זה גמר את השיחה בכיף כזה, אפשר להגיד. אוקיי, אז בואו נעבור אל הפארק הבא, שהטיילים הנפלאים פה היו בו, אני מדבר על אפקוט. הייתה להם שם הזדמנות להכיר טכנולוגיות חדישות, לטעום קצת ממדינות העולם ולערער בעתיד שמטפל לכולנו, בבקשה. מתחילים להתפתח היום ועכשיו, כך שזה הגיוני שהם פחות או יותר יהיו ככה, אם ככה בדיוק בטוח לא, אבל ממש דומה לזה צריך להיות. סרטים מדי. מזכיר את כל הסרטים האלה. לדעתי, העתיד יהיה דווקא יותר שקט, נלמד לחיות אולי יותר נורמלי, יותר תרבותי. הלו, הלו, נקי טיפה לי.